מה זו תשובה? למה היא נקראת תשובה? מאיזה שורש המילה זו תשובה? כי אין דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר או רוצה בכלל, אלא רוצה בלבד. זה ערך התשובה. אנחנו יודעים שלעם ישראל יש 3 תפילות ביום. בכל תפילה ותפילה אנחנו אומרים בפינו, בלחש, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. השם מעיד, יש דבר שאני רוצה מעם ישראל, זה שובו בנים שובבים. שובו אליי, שובו, ואשובה אליכם. תשובה זה לא לחילונים, תשובה זה לא לחרדים, תשובה זה לכל יהודי ויהודי שחי בחיים. אנחנו לא אחד מארבע שלא חתום מעולם. אנחנו לא קילב בין אביגיל ודוד, אנחנו לא אמרם אבי משה, אנחנו לא ישי, אבי דוד, אנחנו גם לא בנימין בן יעקב, אנחנו נופלים, אנחנו קמים, אנחנו נופלים, ושוב קמים, ולצערי שוב נופלים, ואנחנו תמיד צריכים לדעת שבסוף אנחנו קמים ולא מפסיקים ללכת בדרך הקדוש ברוך הוא. ואתה יודע, לפעמים אתה יושב עם אנשים שחוזרים בתשובה או חזרו בתשובה, ואתה מבין שהחזרה בתשובה זה דבר מאוד מאוד מורכב. מעבר למורכב, זו מתנה מאוד גדולה. אז מה זה חוזר בתשובה? מה זה בעל תשובה? זה מתחלק לשלושה דברים. יש את אלה שחוזרים בתשובה מהפן החיצוני. מה זה פן החיצוני? שומר שבת, כי הוא לא שמר שבת. אז היום הוא שומר שבת, זה התשובה שלו. פעם הוא לא הניח תפילין, אז היום הוא מניח תפילין. אז זה התשובה שלו. פעם הוא ואשתו לא שמרו נידה, אז היום קיבלו עצמם שמירת נגיעה ותארה, אז זה התשובה שלו. זאת אומרת, יש תשובה נאמבר 1, שזה אני חוזר בתשובה ואני משנה את החיצוניות. זאת אומרת, פעם הייתי הולך למקומות מעורבבים, היום אני כבר לא. פעם הייתי עושה דברים אסורים שהתורה לא מרשה, היום אני כבר לא. וכאלה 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 דברים. זה רוב החוזרים בתשובה כאלה. הוא משנה את הבגדים שלו בדרך כלל שחור לבן, הוא שם כיפה, הוא לא הולך למקומות ים פתוח עם בנים בנות, הוא שינה את עצמו מבחינה חיצונית. רוב החוזרים בתשובה כאלה. יש את המספר 2 בחוזרים בתשובה, שזה פחות יש כאלה, וזה החוזרים בתשובה שמתקנים את המידות שלהם. זה חוזר בתשובה שהוא כבר מוריד את רמת הכעס, זאת אומרת, הוא לא לגמרי ביטל, הוא מתפלל לבטל, אבל הוא פחות כעסן. אחד שהיה קמצן, הוא פחות קמצן. אחד שהיה לו קשה להוציא כסף מהכיס ולתת לאחרים, הוא עובד על מידת המעשרות והצדקות שלו. אדם שהיה תאב לנשים, אז הוא עובד על תאוות הנשים שלו. זאת אומרת, זה הרוב שברוב שברוב של התשובה. מה זו תשובה? זה שינוי המעשים של האדם. לאו דווקא חיצוניים, אלא פנימיים. ואתה מוצא שבחוזרים בתשובה, לצערי, ואני לא רוצה לקטרג על חוזרים בתשובה, גם אני חוזר בתשובה יום יום, והלוואי אני אחזור בתשובה. אבל ככה, אתה רואה הרבה אנשים חוזרים בתשובה, והוא נשאר לו אותו פה, אותם מידות, אותם דברים, אותם חשקים, אותם רצונות, ושום דבר בעצם לא השתנה. זהו, אתה רואה אותה, אותה גברת, פשינוי אדרת. זאת אומרת, היא חזרה בתשובה, יש לה חצאית, יש לה נעלי בובה, יש לה גרביון, יש לה גם כיסוי ראש. ויש לה גם חולצה לא צמודה, והיא לא נכנסת לאירוע מעורב, אפילו זה של אחותה. אבל אם היא פותחת הפה, זה אותו פה שהיה לה. החשקים שיש לה, זה אותם חשקים שהיו לה. זאת אומרת, חוזרת בתשובה מספר 1, חיצוני, רוב החוזרים. היא לא מאלה שעובדים על מספר 2, שזה מעט מהחוזרים,
וזה הרוב העיקר שבחיים. ויש את מספר 3, שזה אלה ששינו חיצונית, שינו את הפנימיות ומשנים, אבל הם בגדר מבקש השם. דרגה גבוהה, לא קלה, אבל הם בדרג, הם בדרגה הכי גבוהה של חוזרים בתשובה. הם בעצם מה שנקרא בתורה בעלי תשובה. הוא הבעלים על התשובה שלו. הוא כבש את היצר שלו. הוא עבד על המידות שלו, והוא לא ויתר על התורה והמצוות והאלוקים שלו. אם מישהו פה מתיימר מתישהו לקרוא חוזר בתשובה באמת, אל תתביישו בזה. כי חוזר בתשובה באמת זה, שימו לב למילה, באמת. יש חוזרים בתשובה. ויש חוזרים בתשובה באמת. הבאמת זה מילה מאוד קשה, קשה ליישם אותה, אבל שתבינו, מי שחוזר בתשובה באמת, הוא מגיע לרמה של אהבת השם. כי בחזרה בתשובה באמת, אי אפשר להיות באמת בלי לאהוב את השם באמת. ומי שאוהב את השם באמת, גמרא מסכת יומא, שאפילו זדונות, אפילו העבירות שלו, אפילו העוונות שלו, אפילו הפשעים שהוא עשה, הופכים לו לזכויות. עד כדי כך אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה חוזר בתשובה באמת, מרוב שאתה באמת אוהב אותי, מרוב שאתה באמת נלחם עליי, מרוב שבאמת אכפת לך ממני, מרוב שבאמת כואב לך עליי, עד כדי כך שאתה כזה חוזר בתשובה, לא רק שומר שבת, לא רק שומר על המקווה, לא רק עושה שחרית, מנחה, מערית, לא! אתה אוהב את השם באמת? אתה רוצה אותי? אתה בגדר מבקש השם. וזה לצערי מניינים בודדים, אולי אני טועה, שאתה יכול למצוא בקרב חוזרים בתשובה. ועליהם נאמר, לא נאמר על חוזרים בתשובה יותר מצדיקים, במקום שבעלי תשובה עומדים. צדיקים גמורים לא עומדים שם.